חזרתי מ-110 ימי מילואים, ואני כמוכם לא יכול לשתוק יותר תחת נטל הכאב. אפשר היה לספוג אותו, להתמודד איתו. אם הייתי חוזר מהמילואים ומרגיש שכמו כולנו גם הממשלה שלנו שינתה כיוון בשבעה באוקטובר, שהקרע, שהכעס, השיסוי נשארו מאחור, כואב לי שבמקום שנחזור לחרוש יחד את שדות בארי ולקטוף תפוחים בעירון, הממשלה שלנו עסוקה בריקודים משיחיים, חורשת מזימות פוליטיות וכופפת רק את חולות הפייס שלה. ואתם בממשלה עסוקים בביזה של כספי הציבור רק כדי להבטיח שבן גביר, סמוטריץ' וכל כך יישארו בקואליציה. 110 ימי מילואים עשיתי, אף אחד לא הסתכל אם יש לי או לחברים שלי כיפה על הראש, אף אחד לא שאל אותי אם אני יהודי או דרוזי או בדואי או צ'רקסי. כל מה שהיה אכפת לנו זה להבטיח למשפחות ולמדינה שלנו שקט וביטחון, לחזור הביתה, להסתכל בעיניים של הילדים ולדעת שעשינו הכל כדי שיהיה להם פה עתיד. אבל כשחזרתי הביתה התברר שלממשלה הזו עדיין אכפת מי ימני ומי שמאלני, איפה אנחנו גרים ולמי הצבענו. בזמן שאנחנו שמרנו על כולם בלילות, הם שומרים רק על עצמם ועסוקים בלהאשים ובלהדליף ובמלחמות אגו. ואני אומר לכם בקול חזק וברור, אתם לא תהיו ההנהגה שלנו ביום שאחרי הבחירות הבאות במהרה בימינו. אנחנו לא נבחר בהנהגה שמכאיבה ככה לעם שלה, שנאבקת ככה באזרחים שלה, שבוזזת בלי בושה את הקופה הציבורית בשביל מתנות פוליטיות ובשביל לקדם סדר יום הרסני לעתיד המדינה שהיא מנהלת. בבחירות הבאות, בבחירות הקרובות, בבחירות של אחרי 7 באוקטובר, אתם, כולכם, תלכו הביתה, ואנחנו כולנו ביחד נתחיל לבנות פה מחדש את המדינה הנפלאה שלנו.